שלומכם? נעים להיות בבאר שבע, הקרירה והנעימה. שמי רן מתוקי. אני בעלים של חברה שמתמחה בהכנה של גיוסים לסבבי A ו-B, קצת אולי מעבר למה שאתם מכירים. A ו-B זה סיבובים שהם, נקרא לזה, בין 2.5 מיליון דולר ל-25 מיליון דולר, 20 מיליון דולר בגדול. מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים סלקטד סטארט-אפס, משהו כמו 5-7, שמגיעים אלינו מאקו-סיסטם מאוד מאוד איכותי. אנחנו עושים להם תהליך של משהו כמו חודש, שאני קורא לו פנדביליות. אנחנו בודקים מה רמת היכולת גיוס שלהם, ואם הם טובים, אנחנו לוקחים אותם לגיוס. תהליך שהוא כבר יותר ארוך, לא 4-5 שבועות, אלא 9 חודשים, 6 חודשים. בסופו של דבר מביאים אותם הופפלי לארץ הטובה ומסדרים את הקוביות ככה שהחברה יכולה לצמוח הלאה. מתמחים בעיקר בסופטוור ובתחומים של ביו. והיום אנחנו נדבר על ההכנות של סטארט-אפ ברמת סיפור לקראת העבודה עם המשקיעים, אבל יותר מזה, העבודה הפנימית שלכם לדעת שמה שאתם יוצאים איתו הוא מספיק מדודק, מספיק חזק ואמיתי כדי לצמוח. לפני שאנחנו נתחיל, אני רוצה לתת לכם כמה דאטה פוינטס שמצד אחד תהיו מודעים אליהם, שלא יוציאו את הרוח היזמית, אבל שבכל אופן תהיו מודעים אליהם ביציאה לדרך. אולי אתם יודעים מה לפני זה, אולי הייתי טיפה עלינו, קצת צניעות, אז בכל אופן, מאחוריי מעל 500 מיליון של גיוסי אקוויטי, גיוסים במניות. הייתי מעורב בכמעט 7 מיליארד דולר באקוויזישנים, מרג'רס אקוויזישן, הראשון, והייתי פורצ'נט להיות מעורב באקסיטים, כסף שראיתי שגם הגיע. במעל 500 מיליון. הניסיון שלי הוא בעיקר בארצות הברית, אירופה וגם בישראל, הייתי 7 שנים בוואלי. לפני שאנחנו נתחיל, אני בכל אופן רוצה לדבר איתכם על כמה דאטה פוינטס. מתוך כל הסטארט-אפים שנמצאים לפני גיוס, כל העוגה הזאת של הסטארט-אפים, רק 3% מצליחים לגייס. זאת אומרת שאם אנחנו לוקחים עכשיו איזושהי קרן, הון סיכון או אינג'ל מאוד גדול שרואה איזה 100 חברות בשנה, אז חברה אחת, אולי 2 או ייקח. אם אתם הולכים להרבה, אז אולי אתם מעלים את הסיכוי ל-3% לקטע הזה. ואלה שעברו את הסיד ראונד, את הכסף הראשון ועוברים ל-A ראונד, אז רק 15% מאלה שניגשים כבר עברו. באמת מגייסים את ה-A-Round. ואחת מהשאלות שאני שאלתי את עצמי כשראיתי את הגרף הזה, זה האם כל הכחול בהיר, כל אלה שלא מגייסים, 97% כאן או 85% כאן, הם באמת not fundable. והתשובה היא כזאת. רק הצלחה אז אתה אקזיט? לא, לא. לגייס, להביא את הכסף. אקסיט. תצליחו לגייס כסף. להביא בכלל איזשהו כסף. להביא, כן, בפרוש. לא ראונד A, ראונד B, ראונד C. לא, לא, ראונד B, כתוב פה. מי שלא מקבל את ה-A גם לא ממשיך ל-B, כן? אז איך? זה המספרים. זה המספרים. עכשיו, אם אנחנו מנסים, אולי לא אמרתם, אני אשמח אם תשימו את הטלפונים במיוט, ובואו נשאיר שאלות לסוף. יהיה מספיק שאלות. הנקודה הזאת, מה קורה עם הכחול בהיר? אולי חצי גוד ניוז, שלא כל הכחול בהיר הוא לא פנדבל. אבל החצי בד ניוז, או יותר מזה, שרובו באמת לא פנדבל. זאת אומרת, אם אני מסתכל פה על 3 מתוך 100, אז 3 מתוך 100 הייתי קורא להם יהלומים. מתוך ה-97 שלו, הייתי אומר שמשהו כמו 90, אתם יודעים, לפני 2 מיליארד שנה או 5 מיליארד שנה, כל יהלום היה פחם, נכון? אז הם בערך פחם. ויש 7 שהם יהלומים לא מלוטשים. כלומר, אם ייקחו ויעבדו עליהם, יכול להיות שיצא מהם משהו.
אבל כדאטה פוינטס, כדאי שנזכור את הנקודות, כדי שנזכור את הנקודות האלה, זה מאוד מאוד קשה לגייס. חלק מהסיבות הן סיבות אובייקטיביות. אבל הדברים האלה אנחנו נדבר היום, כי הדיון הזה הוא דיון שלא ביניכם ובין המשקיעים, אלא דבר ראשון ביניכם ובין עצמכם. אז על מה אנחנו נדבר היום? ראשית כל אנחנו נדבר על פרספקטיבות שכל ביזנס צריך לקחת בחשבון. זה לא משנה אם זה חברה קטנטנה או זה גוגל. דילמות. ולא שאני אנחנו נדבר על יצירת ערך. אתם עובדים על יצירת ערך במה שאתם עושים. אז איך מודדים את יצירת הערך? אחרי זה אני רוצה לשתף אתכם באיזשהו מודל שהוא פשוט אבל לא פשטני, שאיכשהו יסדר לכם בראש את תפיסת העולם שלכם כלפי משקיעים ושוב כלפי עצמכם. ואז אנחנו נדבר על מודל עסקי, ואני מבטיח לכם שזה לא יהיה אקסלים ולא יהיה נוסחאות, זה יהיה הסיפור מאחורי המספרים. כי אני מסתכל על עצמי, תוך עד שיש לו מעט וראיתם, אני מספר סיפור של עסק. אני לא number cruncher. אני רואה חשבון, ויש לי התמחות במימון ובחול וכולי, אבל זה לא, אבל דווקא ראיית חשבון זה לא משהו שמביא לנו על השולחן, אפילו אני שם אותו בצד. זה היכולת להסתכל על עסק ולתרגם אותו לסיפור. אז אנחנו נדבר פה קצת על priorities, אנחנו נדבר פה על בדיקות סבירות, על איך מגבשים כמה כסף אתם רוצים, ומה שנקרא valuation tipping point, ואחרי זה אני רוצה לחבר את כל הנקודות האלה ולספר לכם סיפור אחד שלדעתי יוכל להסביר לכם את מה אתם עושים ומה אתם הולכים לקבל. ובסוף אני אשאיר גם מקום לשאלות. אז אני גם מנסה לחבר את הדברים שאני אומר בדוגמאות קונקרטיות מחברות שהצליחו לגייס ולא הצליחו לגייס שאני מכיר מתחומים שונים, כשהרעיון הוא לקחת את אותן חברות ולא להגיד מה קורה בחברת סופטוור וכו', אלא להסתכל בצורה יותר מטאפורית. בואו נראה איך הדוגמה הזאת מושלכת על מה שאתם עושים. בסדר? אז שלוש זוויות ראייה יש לכל עסק. זווית ראייה ראשונה, זה הזווית ראייה של המוצר. מה הכוונה? מה הטכנולוגיה שאתם מפתחים? או מהו השירות שאתם נותנים, כמה הוא מיוחד יחסית לאחרים, איזה בעיה הוא פותר. לנקודה הזאת אני קורא make, או הפרודקט. בדרך כלל, ב-99% מהמקרים, יזמים באים מהנקודה הזאת, הם מאוד מאוד חזקים בלהסביר את הטכנולוגיה, וכשישאלו אותם שאלות אולי בזוויות אחרות, הם תמיד ילכו לקומפורט זון שלהם וספרו על הטכנולוגיה. כל אחד אוהב לדבר על משהו חזק. אבל יש פה עוד שתי זוויות ראייה. זווית ראייה נוספת, שאין בלתה, זה השוק, או איך למכור. השוק יכול להיות כמה הוא גדול, וכמה הוא גדל. כמה הוא גדול, הכוונה היא, אם השוק שלכם קטן מדי, אז זה לא מעניין. ואם השוק שלכם גדול מדי, אולי אתם לא מספיק מפוקסים ובוחרים את הקרבות שלכם בשביל להגדיר לאיפה אתם הולכים. השוק יכול להיות איך אתם מגיעים אליו, מה שנקרא go to market, איך אתם מצליחים לגרום לאותו לקוח סופי או ללקוח שלכם לפתוח את הארנק ולשלם. ויש בעולם הזה של השוק מה שנקרא addressable market. לא יודע אם אתם דיברתם על הנושא הזה, אבל אני אתן לכם דוגמה. חברה שעבדתי איתה גייסו לדעתי או 10 או 12 מיליון דולר, והבעיה שהחברה הזאת פתרה היא בעיה של כתובות קעקוע. אנשים כותבים כתובת קעקוע, נניח אוהד הפועל תל אביב לפני 7 שנים כתב ערן זהבי והפועל לנצח. אחרי זה לא זו בלבד שהוא עזב, אבל עזב במכבי, הוא צריך למחוק את הדבר הזה. אחרי זה הראש של מכבי תל אביב לפני 3 שנים כתב ערן זהבי ומכבי לנצח, הוא צריך מה קורה עם הסיני וכו'. או מישהו שכותב, אני לא יודע, שרית את אהובתי לנצח וכו'. אנשים שמתחרטים.
אז הטכנולוגיה של החבר'ה האלה היה לקחת ולעשות קונטרול Z. יכולים לקחת בטכנולוגיה שמכניסים דיו לתוך הגוף, תחשבו על הרוורס, לקחת מחטים, לשטוף את זה, לשטות את הדיו, בסופו של דבר להעלים את כתובת הקעקוע. תהליך של משהו כמו 6 טיפולים, בערך 3,000 דולר. ועכשיו אנחנו באים לשאול, מהו ה-addressable market של הדבר הזה? והברור לנו שהולכים לארצות הברית, ובואו אני אוליך אתכם לתהליך המחשבתי. 250 מיליון מבוגרים בארצות הברית. כמובן שזה לא addressable market, שאלת השאלה הראשונה, כמה אנשים מקועקעים שם? בערך 20%, 20% של 250, 50 מיליון. האם 50 מיליון הוא addressable market? אני חושב לא, כי השאלה היא כמה אנשים לא מרוצים מהקעקועים שלהם. אוקיי, נשאר עוד שאלה מתקדם. כמה לא מרוצים מהקעקועים שלהם? יש לכם איזושהי הערכה כמה לא מרוצים? היו רוצים להוריד? 14%. לא משנה איזה סיבות. 14% כפול 50, קיבלתי 7 מיליון דולר. שואל, האם 7 מיליון אנשים? האם 7 מיליון זה addressable market? כי יכול להיות שיש לי איזשהו הומלס שנמצא מתחת לגודגט בריאיץ' עם איזשהו כתובת קעקוע שהוא ממש לא מרוצה, אבל אין 3,000 דולר לשלם על טיפול כזה. זאת אומרת, השאלה היא האם יש כאן willingness to pay ויכולת להרשות לעצמך להוריד כתובת הקעקוע ולשלם 3,000 דולר. ואז הדבר שזה מתוך אותם אנשים משהו כמו 20%. אנחנו הגענו מ-250 ל-50 ל-7 ל1.5 מיליון אנשים. ו1.5 מיליון אנשים, אני רוצה לשאול שאלה נוספת. האם זה מלאי? כלומר, האם זה סך הכל האנשים שרוצים להוריד כתובת קעקוע? או האם זה זרם? האם כל שנה יש לי עוד 1.5 מיליון אנשים? שתי שאלות שונות לחלוטין. וכמובן זה מלאי. יש לי 1.5 מיליון אנשים. וכל שנה מצטרפים מלאי עוד איזה 100,000 איש וכו'. אלה שאלות חשובות מאוד. אם אני משקיע בחברה הזאת, אני רוצה לדעת מהו addressable market. כלומר, במקרה הזה, שאלה פשוטה. קחו את 1.5 מיליון אנשים האלה כמלאי, תכפילו אותם ב-3,000 דולר, ובעצם זאת התשובה על השאלה, מה קורה אם יש כאן איזה פייה שנותנת לכם את כל השוק, כמה השוק הזה שווה, והאם זה מעניין. אוקיי? נקודה השלישית שאין בלתה, זה איך עושים הדבר הזה כסף. זאת אומרת, המודל העסקי שלכם בגדול צריך להגיד buy low, sell high. איך אתה קונה בזול, מוכר ביוקר? זאת אומרת, יכול להיות שיש לי מוצר קונטרול Z שאני מוריד כתובת קעקוע, אני פותר בעיה אמיתית. אנשים יהיו מאוד מאוד happy. ויכול להיות שאני גם אוכל לקבל 3,000 דולר מאותם לקוחות. אבל אם זה עולה לי 4,000, אין ביזנס. אם אני בא ואומר לעצמי שהדבר הזה עולה לי יותר מה שאני מקבל, אז אין ביזנס. ולכן, שלוש הקודקודים האלה, לא משנה אותם, קטנים כגדולים, זה מה שעובר על כל חברה וגם על החברה שלכם, או על הרעיון שלכם. וכיוון ששלושת האונות האלה לא נמצאות בדרך כלל במוח אחד, כי מי שמבין מאוד טכנולוגיה בדרך כלל, לא רואה כל כך טוב את השוק, ומי שגם מבין את השוק, קשה למאוד לכמת בכף, to quantify, האם הדבר הזה עושה כסף? אז רצוי שכשאתם מקימים את המיזם, תחברו לכם אנשים שמכירים פרדיגמות שונות. זאת אומרת, יש מין טרנד כזה להגיד שיש לכם צוות שנניח זה 4 מפתחים, אומרים, אנחנו עכשיו צריכים, יש לנו עוד איזה 10,000 דולר, ואנחנו צריכים עוד איזה מישהו שיפתח לנו את האלגוריתם. אבל ייתכן שאולי באיזה 2,000 דולר, תמצאו מישהו שיוכל להגיד לכם כמה גדול השוק, ואולי אתם צריכים לעשות משהו שונה. או מישהו אחר שיוכל להגיד לכם, האם בכלל יש פה ביזנס או לא. יצירת ערך, זה מה שאתם עושים בעצם. עוד פעם, חברה קטנה, חברה כגדולה, אתם יוצרים ערך ואתם שווים משהו. יצירת ערך נמדדת בשלושה קודקודים.
נדבק למשולשים. האלמנט הראשון הוא זמן. כמה זמן לוקח לכם לפתח? כמה זמן לוקח לכם להגיע לשוק? כמה זמן לוקח לכם להגיב לשינויים? אתם צריכים להיות מודעים מהנקודה הזאת. הנקודה השנייה היא האיכות. מהי האיכות של המוצר או השירות? עד כמה אתם עונים לדרישות של רגולציה, של FDA, אם זה מוצר ביולוגי, של ציפיות הלקוח? והנקודה השלישית, משאבים. כמה משאבים אתם צריכים בשביל להגיע לאותן נקודות? עכשיו, ה-good news, שהדילמה הזאת רלוונטית לכולם, וגם המשקיעים מכירים את המשולש הזה, משולש שחי במתח תמידי. כלומר, אם אתם רוצים לקצר בזמן, אז כנראה שאתם תפגעו באיכות. אם אתם רוצים איכות מדהימה, אז כנראה שצריכו לשלם יותר. אם תצטרכו לשלם פחות, יכול להיות שזה יפגע בזמן. זאת אומרת, הדילמות האלה זה דילמות של CFO של קוקה קולה, ויכול להיות גם שלכם, בלי שתחשבו על העניין. ולכן כשאתם תיגשו למשקיע, ואני אומר שוב, אתם תראו שאני אגיד את זה שוב ושוב, לעצמכם, אתם צריכים לדעת איזה קרבות אתם בוחרים. והמתח הזה הוא מתח שילווה אתכם כל הזמן. מקווה שזה לא בגללי. לפני שאנחנו יוצאים לדרך, אני רוצה לתת לכם איזשהו מבחן קצר שמבחינתי הוא נקודת היציאה של פנדביליות. והייתי רוצה שתיקחו מהגרפים האלה, שאני אראה לכם בקרוב, שני דברים. אחד, התובנה שאני רוצה להעביר לכם. ושתיים, איך לוקחים נושא מסובך ואיכשהו מעבירים אותו בפשטות. כי זה מה שאתם תצטרכו לעשות כשתתחילו לגייס כסף. הפגישה הראשונה שלכם בגיוס הכסף מטרתה אחת. פגישה ראשונה, מטרתה אחת. אתם יודעים מה היא? פגישה שנייה. ולמרות שהפגישה היא נטו, רות או שעה, היא נטו דקה וחצי. אחרי דקה וחצי, המשקיע הפוטנציאלי, אם הוא איש של VC, אני חושב של Venture Capital, הוא יתחיל לחפש אתכם בגוגל, והוא יכול להיות שיחשוב על נושאים אחרים, הוא צריך להתאפס, אני אגיד את הביבוקט. לכן זה מבחן שבלי שהוא יהיה כתוב, הוא עובר להם בראש. מהו המבחן הזה? עכשיו יש שני צירים, יש לי פה ציר אחד שאומר, מה האימפקט שלכם? כמה אתם פותרים בעיה, כמה אתם טובים בפתרון הבעיה שאתם מציגים. האם זה low impact, או אם זה high impact. והנקודה הבאה, עד כמה אתם מיוחדים. עד כמה אתם מיוחדים כלפי האחרים. האם אתם פחות או יותר כמו כולם, או אתם ממש ממש מיוחדים. בוא אתן דוגמה. נניח שאתה פיתחת כדור, להקטנת כאבי ראש. עובד. אז האימפקט של הדבר הזה הוא מאוד גבוה. אתה רוצה להימצא או בנקודה, או בריבוע הזה, או בריבוע הזה. אבל זה לא כזה מיוחד. יש לי גם אדוויל ויש לי אקומון וכו'. לכן אנחנו נמצאים כנראה באזור הזה. אימפקט גדול, יוניקנס, קטן, אנחנו נמצאים באזור הזה, זה ברור? זאת אומרת, שזאת הנקודה היחידה, זה הריבוע היחידי, שבו אני כמשקיע, או אני כאחד שרואה איזה 10-15 סטארט-אפים בשבוע, יכול להגיד, אני מוכן לשמוע עוד. שאר המקומות, מבחינתי, לא פנדבל. עכשיו, יכול להיות, שכל אחד מכם
יגיד, לא, אבל תשמע, בכל אופן, אני כן, אני חושב שאני נמצא פה ואני יכול לעלות לשם. יכול להיות. אבל אני שוב אומר, החבר'ה האלה רואים 100, 200, 300 סטארט-אפים בשנה. מתוכם מקבלים 1, 2, 3. אם זה לא עובר את המבחן הזה, זה הרבה יותר קשה לקבל את הפגישה שלי. אם אתם רוצים איזושהי אנלוגיה מטאפורית של מה זה נקרא יוניקנס, אני אספר לכם סיפור ש... מכר שלי מספר בסטאפ. תחשבו שאתם נמצאים, דיברנו על נסיעות לחול, תחשבו שאתם נמצאים על שוברת קרח בדרום אמריקה לאנטרטיקה. ואתם מתקדמים שוברת הקרח הזאת ונוסעים דרומה, ואתם פתאום רואים הרים יפים מנוקדים בשחור ולבן. ככל שאתם מתקדמים יותר ויותר, אתם רואים שהנקודות האלה, השחורות והלבנות, זה מיליונים של פינגווינים. מיליונים של פינגווינים. ואתם מתקדמים עוד, אתם מתקדמים עוד. ובעיניכם, כל הפינגווינים נראים אותו דבר. ולמרות שהאימא של כל פינגווין שהוא נולד וכל יום הבטיחה לו שהוא הפינגווין הכי חמוד והכי מיוחד בעולם, בעיניכם כולם אותו דבר. אלא אם כן, אתם אריה ים. אם אתם אריה ים על רקע של פינגווינים, אתם שווים עוד פגישה. לכן הנקודה הזאת של היוניקנס היא נקודה שעונה על השאלה האם אתם אריות ים על הרקע של פינגווינים. וזה שווה עוד פגישה. עכשיו אני רוצה לשתף אתכם במודל שנקרא Core versus Context. ומי שכתב אותו שמו ג'פרי מור, לא יודע אם מכירים, ג'פרי מור כתב את Crossing the Chasm ו-Inside the Tornado ו-Gorilla Games, והיה לי גם את הכבוד להכיר אותו אישית, פאלו אלטו, ו... המומחיות שלו זה איך מתייחסים לסטארט-אפים ולרעיונות טכנולוגיים שרוצים לכבוש את השוק. ואני רוצה לעבור איתכם על המבנה של המודל הזה. עוד פעם, מה שמיוחד פה לפי דעתי זה שלוקחים בעיה מסובכת והופכים אותה לפשוטה וקלה להבנה. אז תהיו איתי לגבי הצירים. הציר הראשון הוא differentiation. רמת השונות. פה אתם מאוד מאוד שונים מאחרים, ופה אתם כמעט כמו אחרים. כלומר, במטאפורה של דיברנו קודם, פה אתם אריות ים, ופה אתם פינגווינים. אוקיי? זה רמת השונות. הנקודה הבאה היא, האם המוצר שלכם, או הרעיון שלכם, בנקודת זמן, הוא non-mission critical? היינו. קמים בבוקר, הולכים לעבודה, מקום עבודה אחר, חוזרים אחרי הצהריים, עובדים לתוך הלילה, בתוך הסטארט-אפ שלי, בתוך הגראז' בשביל לפתח. זאת אומרת, אתם לא, זה לא מה שישבור אתכם. וגם אם אתם תפסידו את חצי שנה של משכורת, זה לא מישן קריטיקל. קמים בבוקר במשך שנה, all in, זה מה שיש לכם, כמו בפוקר, אתם all in, זה מישן קריטיקל. והכל בהתייחסות לסיכון, איזה סיכון גדול, או קטן אתם לוקחים ביחס למיזם, וה-overall הזה מתמקצע או מתמקד בשני קטגוריות. אחד, core, היינו, זה עסק הליבה שלכם, זה מה שאתם עושים מהבוקר עד הלילה, זה מה שמייצר לכם את ההכנסות, או context, ותכף אנחנו ניתן דוגמאות, היינו סוג של commodity. יש עוד כמה כדורים כאלה שפותרים את בעיית הכאב. והדינמיקה היא בדרך כלל כזאת. יש לכם רעיון, איזשהו invention. אתם שונים לחלוטין מאחרים, ואני מזכיר את השקף הקודם. אם אתם לא שונים מאחרים, אתם בכלל לא מגיעים לנקודה הזאת. אז אני מראש אומר, אתם funded. אתם עברתם את הקובייה הימנית למעלה. אתם שונים ויש לכם אימפקט. ואחרי זה באיזשהו שלב, בוא נניח שהכל עובד פיקס, אתם הופכים את הטכנולוגיה, את המוצר או את השירות הזה לחברה שמייצרת הרבה מאוד מזומנים, כן, מצאת פה, זה כבר המישן קריטיקל, אתם עדיין נמצאים שונים מאחרים ואתם הייתם רוצים שלעד
אתם תישארו בנקודה הזאת, כי אתם, אם אתם שונים מאחרים, אתם יכולים לתמחר את זה במקביל. אם אתם כל כך שונים, אז אתם יכולים לקבל יותר על המוצר שלכם. אלא מה? שבמשך הזמן יש מתחרים, ויש טכנולוגיות, ויש תחרות, והמוצר שלכם הופך להיות איזשהו סוג של קומודיטי, וזה כל מוצר, זה כל טכנולוגיה, אין מה לעשות. עד שבסוף, הוא הופך כמעט לחינמי, יש פה כמעט, אתם ממש פינגווינים, והוא יוצא החוצה. והרעיון שאני מבקש שתשימו בראש, זה שבאיזושהי נקודה, כשאתם צופים אותה מלכתחילה, אתם תלכו ותחזרו חזרה לאינוביישן הבא, כדי שהסייקל הזה ימשיך. כלומר, אם אתם חושבים על הסייקל הזה בתור כמו חיים של בן אדם, כן, יש את גיל הילדות, ואז לאט נעורים, ואחרי זה בגרות, ואז לאט לאט זקנה. כן, ככה זה נראה. כמו בן אדם. אז תחשבו שיש את החיים הראשונים שלכם, ואתם באיזשהו שלב בונים את החיים השניים שלכם, ואת החיים השלישיים שלכם, ואז אם מסתכלים על החברה, אז תחשבו על הקו מתאר הזה, שהוא נמצא רק בעלייה, כי אני לוקח את הנסיגה של החיים הראשונים, אבל אני ממשיך הלאה לחיים השניים והשלישיים. Make sense? זאת אומרת, אני צריך תמיד לחשוב איך השלב הבא של הטכנולוגיה שלי, או הערך שאני נותן, נראה ומעניק לאותו לקוח. אני רוצה לך דוגמה, או שתיים. הדוגמה לקוחה מעולם שנקרא אונליין בנקינג. לפני 20 שנה, היה מנהל הבנק שלי מתקשר אליי, והוא אומר, שמע, יש לנו רעיון טכנולוגי קצת דרך. יש לך אינטרנט בבית? יש לי. אתה תוכל להיכנס, הוא אומר לי, אתה תוכל להיכנס לבנק, מהמחשב שלך, ותוכל לבצע פעולות של העברה מהעו"ש לחסכונות, ולראות את מצב החשבון שלך כמעט כל יום. כמעט כל יום, זה אפילו לא היה כל יום. אבל תמורת זה, אתה תשלם לי 20 שקל בחודש. ואם אתה רוצה גם לקחת ולשלם הספקים שלך, תשלם לי עוד 10 שקל, 30 שקל לחודש. וזה line of business חדש של הבנק. ותראו מה קרה לבנקים באותו שלב. 30 שקל לחודש. מה זה את המתמטיקות? אתם חזקים. 30 שקל לחודש. יש לבנק מיליון לקוחות. מיליון כפול 30, 30 מיליון לחודש. כפול 12 חודשים, 360 מיליון שקל חדשים נולדו ברבניוז של הבנק. ניצחון מספר 1. ניצחון מספר 2. כשאני עושה יותר טרנזקציות מהבנק, הם מקבלים יותר עמלות. זאת אומרת, על השכבה הזאת, הם מקבלים עוד רבניוז, עוד הכנסות, מעמלות שאני מייצר. ניצחון שני. ניצחון שלישי, ככל שאני נמצא יותר בבית, אני לא מגיע לבנק. הפוטפרינט, הנדלני של הבנק יורד. הם צריכים פחות פקידים, דיברנו על זה כל הזמן, הם צריכים פחות נדלן. ההוצאות שלהם יורד. יש להם שלושה ניצחונות, באבן אחת, שלושה ציפורים הרגו. הכנסות ישירות עלו, 390 מיליון דולר. הכנסות עקיפות עלו בעמלות, שזה עוד מכפיל, והורידו את ההוצאות, זה נשמע לא רע. כמובן שהדבר הזה הפך להיות מכונת כסף. אבל נכנסו טכנולוגיות, ונכנס סמארטפון, ונכנסה תחרות. והיום, אם מנהל הבנק היה מתקשר אליי, לא נשמע, 30 שקל לחודש ואתה מקבל את הידע שלך מהבית ברמות, אני עוזב את הבנק. אז האונליין בנקינג היום הוא חינם. לפני 20 שנה היה 30 שקל לחודש. זאת אומרת, הבנקים היו חייבים להבין שההצלחה, הניצחון הזה הוא לטווח מאוד מאוד קצר. והם צריכים למנף אותו כנראה לכיוונים אחרים. אולי טכנולוגיות אחרות. אולי ניסיונות לקחת ואת ה-engagement שלי למנף לכיוונים אחרים, אבל הם לא יכולים לשקוט על השמרים. העולם שלנו מאוד תנודתי. אז הסייקל הזה קרה לגוף מובק. אני רוצה לתת לכם דוגמה מעולם שונה לחלוטין. עולם של מיפוי גנום אנושי.
הציר הזה הוא ציר של זמן וכסף. סליחה, ציר של זמן וכסף. כן? ואנחנו מדברים על שנת 2001, שבו בשביל למפות גנום אנושי, לקח 10 שנים ועלה 100 מיליון דולר. זה לא כל כך מזמן. ב-2014, מפוי גנום אנושי עולה $1,000 ולוקח חודשיים. ובעוד שנתיים, אני הולך להיכנס לקליניקה, עושה לי בדיקת דם, אני יושב וקורא את עיתון לאישה, כאילו לא גומר כתבה, ואני מקבל מיפוי גנום אנושי כמו שהיה לפני 19 שנה. עכשיו, אני אשאל אתכם שאלה כזאת. בואו נניח שאנחנו נמצאים עכשיו בשנת 2010, ולי יש חברה למיפוי גנום אנושי, ואני רוצה לגייס כסף. ואני אומר, כשאני אומר ב-2010, אני אומר שהמספר פה הוא 10 מיליון דולר, 20 מיליון דולר. ויש לי value, אני עדיין נותן פה value. אם הסטורי שלי אומר, אני יודע לפצח גנום אנושי, אני לא אגייס כסף. בגלל שהטרנד הזה ברור, בגלל שהטרנד הזה הוא טרנד של commoditization. אני לא צריך להגיע לשלב של $20 בשביל להבין שזה יקרה. אני יודע אם אתם זוכרים, אני זוכר, סרטים מצוירים שרואים את הארנבת רצה, רצה, רצה על הצוק, ממשיכה הולכת באוויר, רק מסתכלת למטה ואז היא נופלת. אני לא צריך להגיע לשם. אבל, אם אני נמצא בשנת 2010, ואני מספר את הסטורי הבא, אני יודע לפצח גנום אנושי, החיים הראשונים שלי, אבל אני יודע גם לעשות אדיטינג של גן אנושי. חברה שאני מכיר. מה זה אדיטינג של גן אנושי? הוא לוקח DNA, רואה ליקוי שמיעה, מזהה את הגן, עושה קאט, כמו בוורד, קאט, מוציא, מכניס את החלבונים בסדר הנכון, ממשיך הלאה. זה מעניין. זה אומר שאני יצרתי כאן את ה-Second Life שלי. וכשיש לי second life זה מעניין. כן, לקחתי את הגרף הזה, ואני חושב הפוך, ומעולם כזה של חיים ראשונים, בניתי לי חיים שניים. כלומר, בסטורי שלכם, יש בהגדרה מה הולכים להיות החיים השניים. אני רוצה להדגיש, זה לא אומר שאתם עושים 1, 2, 3, אתם מתמקדים ב-90% בקור ביזנס. אבל אתם יכולים לענות לעצמכם והחוצה שיש לכם עוד כדורים במחסנית, שאתם יודעים עוד משהו לעשות מעבר לכאן ולעכשיו, כי אחרת ה-value ירד, כי אחרת אנחנו חוזרים חזרה ל-commoditization. כל מה שאתם רואים עכשיו בתור פריצת דרך באיזשהו שלב יהיה commodity. זה לא בשורה רעה, זה לא בשורה רעה. כי אם אתם, תחשבו, יש לכם משהו שהוא נורא נורא מוצלח ונורא מיוחד. אם לא תצליחו למכור אותו, אז הוא גם לא יצליח, והוא גם לא יהיה קומודיטי, אבל אתם לא הצלחתם. אם כן תצליחו למכור אותו, והוא יצליח, יהיה תחרות, וזה דבר טוב לכולם, אתם צריכים למצוא את הדיפרנציאשן שלכם. תחשבו על זה בצורה כזאת, אתם נמצאים במסדרון, אתם נמצאים בחדר מספר 3, בחדר הראשון יש גורילה, יש דלתות בין החדרים, ואתם צריכים לרוץ כמה שיותר מהר בשביל שהגורילה לא תתפוס אתכם, פשוט לסגור את הדלתות אחריכם. כל חיים כאלה זה עוד דלת, זה עוד יכולת. זה לא אומר שאתם עושים 3 דברים בבת אחת, אבל זה אומר שיש לכם בהגדרה תוכנית אסטרטגית למשהו נוסף משמעותי שאתם יכולים לעשות מעבר למה שאתם עושים עכשיו. זה הבדל גדול. עכשיו בואו נדבר על מודל עסקי. מודל עסקי מתחיל בהנחות. כן? ההנחות, הסלעים הגדולים שיש לכם בחברה, שמחברים את המשולש של מוצר, שוק, כסף. לא רק המוצר,
לא רק השוק, לא רק הכסף, אלא שלושתם. כשאני אומר סלעים גדולים, אולי נעשה איזה הפסקה קטנה. אתם מכירים את הסיפור על המרצה עם הסלעים הגדולים? כן. כולכם? שהוא שם לו בבנים קטנות, אין? בואו נחזור אליו, כי אני חושב שזה סיפור שהוא טוב. בדקה. מורי, אתה מכיר את הסיפור? נראה לי, זה מביא מה שאתה חושב. לוקח את הווזה, שם סלעים גדולים, שואל אם הווזה מלאה, אומרים כן. לוקח חצץ, מתפזר בין הסלעים, האם מלא, אומרים כן. לא. לוקח חול, מפזר בין החצץ והסלעים הגדולים, האם מלא. אומרים כן, לא. שופך את הבירה וממלא את הכל. כן? ושואל אותם, תגידו, מה למדנו מכל הדבר הזה? באמת הראשון אומר, המשקל הסגולי של הסלע עם הגיר, לא, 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 זה לא הדבר הזה. ואז אותו אחד מצביע ואומר, שאם היית שם את הסלעים האלה בסדר שונה, אם היית מתחיל בבירה או מתחיל בחול או בחצץ, אתה לא היית מצליח למלא את הג'רה בצורה כזאת. אתם חייבים במודל העסקי שלכם להתעסק ולשאול את עצמכם לחדד מהם הדברים שמניעים את הביזנס. וזה לא שורת הקוד השלישי. מה מזיז את הביזנס? זה יכול להיות נתונים שהם קשים. כלומר, כמה עולה לכם לפתח ורסיות? זה יכול להיות נתונים שהם רכים. כמה זמן או כמה מאמצים ייקח לכם בשביל להגיע ללקוח הראשון? אתם לא יודעים את זה, אתם שומעים איזושהי הערכה. זה יכול להיות נתונים שהם מקרו-כלכליים. אתם בתחום הפינטק ואתם חושבים שהם רוצים להיכנס לבלוקצ'יין, כמה זה רלוונטי הבלוקצ'יין בעולם שלכם? זה יכול להיות נתונים מיקרו-כלכליים. זאת אומרת, אתם מייצרים איזושהי פלטפורמה, איזושהי תוכנה, אני יודע אם איזושהי תוכנת התקשרות, תקשורת בתוך מכרות, אני יודע מה, בדרום אפריקה, אבל אתם צריכים, גם ברור שכדי שהתוכנה שלכם תעבוד, אתם צריכים אינטרנט. אז בין היתר אתם צריכים להניח שבאותו מכרה יהיה אינטרנט, אם לא יהיה אינטרנט, אז זה הנחה גדולה. על זה אתם מייצרים איזשהו כלי, תכף נדבר על הכלי הזה, הוא צריך להיות פשוט, לא יהיה פשטני, בשביל להבין, עוד פעם, בראש ובראשונה לעצמכם, מה אתם עושים, על כמה הדבר הזה אפשר לקמת אותו, בכף. והוא ייתן לכם איזה שם תוצאות. וזה מספר את את הנרטיב, זהו האקוויטי סטורי שלכם. זה בעצם מה שאתם עושים, אבל בשפה ובאוזניים של משקיע. ולמה? תראו, אני מדבר איתכם, ואולי נראה שאני ברור או לא ברור, אבל אני מכיר שפה של משקיעים. וגם כשמשקיעים ידברו איתכם, החלק המתאה הוא, כשמדברים עברית, הם נורא נחמדים, וזה נראה מאוד זורם. אבל החבר'ה האלה עברו כמה תהליכים. מי שנמצא בקרן הון סיכון, שותף כזה, או אסושיאט, זה מישהו שמכיר טכנולוגיה לפחות טוב כמוכם, הוא עשה אקסיט, לפחות כמה אקסיטים, והוא עשה שינוי אישיותי שהכניס לו שפה של כסף. הוא עבר מטכנולוגיה לכסף, הוא מדבר איתכם כסף. כשאתם תדברו איתו על טכנולוגיה, הוא חושב כסף. הוא נמדד בכסף, הוא מגייס ממי שמכניס כסף לקרן שלו, סכומים, הוא צריך להצדיק את עצמו. ולכן, כשאתם תדברו איתו על הפריצת דרך הטכנולוגית, המדעית, השירותית, הוא יחשוב ישר כסף. ולכן, השפה שלכם איתו, השפה של כסף. תשים 100, הוא רוצה לקבל לדבר הזה 200. או 200 אלף. ואת הדברים האלה הוא מכיר יותר טוב. Okay. איפה לדעתי נמצאים הסלעים הגדולים באותו מודל? 80% מהמאמצים שלכם זה בהכנסות. כלומר, מאיפה אתם מביאים את הלקוחות? ההכנסות האלה בעצם מגדירות את ה-DNA של החברה.
אני אתן לכם דוגמא. חברה שהיה לה אותה תוכנה שפותרת את הבעיה הבאה. הנה הבעיה. אנשים מבוגרים חוטפים סטרוק, אגב לא דווקא מבוגרים סטרוק, זה שבץ מוחי, וכתוצאה מזה יש שני אירועים שיכולים לקרות. אחד, שיתוק של חצי גוף. שתיים, בעיה שפתית. הפתרונות שקיימים היום הם או לשלוח לפיזיותרפיה, אם יש בעיה שיש שיתוק מוטורי, או ללכת לאיזשהו speech therapy, איזשהו קלינאי תקשורת, שתוכל לתרגל איתך איך עושים הגייה נכונה, ואיך עושים חשיבה נכונה, ואיך חוזרים חזרה. אגב, פגשתי גם אנשים שהם בני 30-35, שחטפו את הסטרוק, זה פשוט לא להאמין, מישהו שקוגניטיבית חושב פיקס, אבל שהוא פותח את הפה, הוא אומר כל הזמן מי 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 מי, משהו מטורף. זו בעיה אמיתית. הבעיה הזאת היא גם בעיה כלכלית. כי תחשבו על מישהו שנמצא בקריית שמונה, חטף את הסטרוק, והוא צריך להגיע למעבדה שנמצאת בתל השומר, הוא יכול לנסוע לבד, הוא צריך לקחת את הבת שלו, פעמיים בשבוע, נסיעה של 3 שעות, מחכה שם בתור, נמצא בתל השומר, חוזר חזרה, המון כסף, כלכלה שבורה. ואת הבעיה הזאת הם רצו לפתור בצורה הבאה. תוכנה שמתחברת אליו הביתה, רמוט, גם שעושה את הפעילויות וגם את היכולת לעשות תרגולים, הוא יכול לתרגל לבד. יש מישהו שיושב במרכז ויכול לעבוד לא רק אחד על אחד, אלא אחד מול 5, ואז הוא חוסך את הכסף, הוא לא מתבזה אחד כבוד שלו, הבת שלו יכולה לשחרר זמן, ומבחינת האקונומי, אז מבחינת הכלכלה, יש אפשרות לקחת שיתרגל יותר גם בעצמו, וגם עוד פעם ביחס של 1-5 או 1-10 מול כל נציג שירות. זאת אומרת, זה מבחינת הסקייל משהו אדיר, מבחינת הפתרון לבעיה פנטסטי. ואני עבדתי איתם, ובעצם השאלה הייתה, טוב, אז איזה חברה אתם? שאלה בסיסית, איזה מין סוג חברה אתם? אתם חברה של מוצר, של תוכנה? כי אתם מפתחים תוכנה. אתם חברה של חומרה, כי יש שם כל מיני חומרות, שמזכירות קצת קינקט, אם אתם מכירים, של מייקרוסופט. אתם חברה של שירות, אולי אתם בעצם לוקחים, ואתם לוקחים את אותו נציג של שירות, והוא יעבוד מולכם, ועל זה אתם תקבעו את הכסף. אתם חברה של IP, יש לכם פטנט, בואו נמצא את מייקרוסופט, נמכור את הפטנט, ואנחנו נעשה רויאלטיז. וזה 4 מודלים טוטלית שונים, זאת שאלה בסיסית. אני פוגש מישהו, אני בוא תספר לי מי אתה. התשובה הלא נכונה שאנשים נוטים ללכת אליה, אז תקשיב, אנחנו פלטפורמה, כולם פלטפורמה, ואנחנו עושים גם את זה וגם את זה וגם את זה, ובאותו רגע אני יכול להגיד לך שבאותו רגע הדלת נסגרת. כי בעצם אני בתור משקיע מבין שאתם לא החלטתם. אם אתם לא החלטתם, אז אני אחכה שתחליטו. אני בינתיים לא יכול לקחת ולעשות הרבה דברים. איפה הסלע הגדול? עם מה אתם קמים בבוקר? וזה ה-revenues, streams. זה יכול להיות איך אתם מוכרים? איך אתם חושבים שתגיעו ללקוחות? מי הם הלקוחות שלכם? במקרה הזה, זה בתי החולים, זה מוסדות השיקום, זה speech therapist, אתם מגיעים ללקוחות הסופיים. אם אתם לא תדעו את זה, אף אחד אחר לא ידע. עכשיו, אני לא רוצה להגיד שלכל שאלה יש תשובה. אני לא רוצה להגיד שלא יהיו דברים שהם פתוחים. אבל ברמת הסלעים הגדולים, כן, אני הייתי מצפה שיהיה לכם איזשהו נושן לאיפה אתם הולכים. וכמובן המציאות גדולה מכל דמיון, דברים משתנים, אבל כשאני שומע מישהו שמתאר לי את מה הוא הולך לעשות, מי הלקוחות שלו, איזה רבניו זה יכול להיות, ומתי, אני ארגיש הרבה יותר נוח לעשות את מה שאתם מצפים, ולהגיד, אתה יודע מה זה מעניין אותי, אני רוצה לשמוע אותך. אוקיי? שני הדברים הנוספים, יש הוצאות משתנות, אני יודע מה, כמה אתם שיש עמלות, או יודע מה,
כמה עולה לכם הבום, וכל מיני הוצאות של GNA ומשכורות וכולי, אבל באמת, הדבר הכי משמעותי כשאתם מייצרים מודל, זה לא לדעת כמה מטר מרובע עולה בבאר שבע. זאת לא השאלה. השאלה היא באמת הפנדמנטל. מי אתם? למי אתם מוכרים? למה הוא יהיה מוכן לשלם? כמה יהיה מוכן לשלם? האם זה מספר שהוא גדל? יש פה בעיית אמת, וזה נמצא פה. אז יש לכם, יהיה לכם כלי, דיברנו על כלי, מה, מה מיוחד? הוא יהיה פשוט, הצפקו את זה, יהיה פשוט, אבל לא פשטני. והדרך לעבור מפשוט לפשטני, זה דרך הסלעים הגדולים. אתם תתמקדו, או בהרצאה שלי, תתמקדו בסלעים הגדולים. החלק השני הוא יהיה מאוד מאוד גמיש. זאת אומרת, אם רצו לקחת ולשאול מה קורה אם אתם, לדוגמה, לא תצליחו להגיע לשוק בשנה X, אלא אתם תצליחו להגיע אחרי שנה, ומה קורה אם המחיר שתבקשו מהלקוחות לא יהיה 100, יהיה 50, וכולי מה, תוכלו לענות על שאלות. אחד מהגיוסים האחרונים שלי, משהו כמו 15 מיליון דולר, אנחנו עשינו שם, לדעתי, 80 סנריוס. 80 סנריוס. וזה לא היה כל כך מסובך, כי הכלי שלנו היה מספיק גמיש, והיה אפשר להפעיל אותו כמו מין דשבורד כזה, שנוכל לתת לעצמנו דבר ראשון תשובה. אני אמרתי שאני אזכיר ואני אומר את זה פעם. אתם צריכים את זה דבר ראשון לעצמכם. כי אם אתם מייצרים כאן איזשהו סנריו שאתם אומרים, וואו, אני בדעיה, אז לפני שאתם יוצאים החוצה, בואו תראו איך אתם פותרים את הבעיה, אם זה בעיה קרדינלית. ועכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו נצלול מרמה של כיתה א' לרמה של כיתה י"ב. אבל גם כיתה א' זה כיתה נכבדה. אז אם הדבר ראשון, אני ממליץ לכם שאם אתם מייצרים פה איזשהו סנריו דריל וכל מיני הנחות, שאתם תשימו אותם בצהוב, אני מציע לכם שבכלי, בצד, יהיה לכם מיד את הגורם ואת התוצאה. לא יודע אם אתם עסקתם במודלים עסקיים, אבל זה דבר שהוא נורא נורא פשוט. אבל לא בשביל זה אני באתי את זה. זה דבר שאפשר לעשות. אני בא ואומר לכם דבר כזה. דבר ראשון, בואו תסתכלו על המודל שלכם טופ דאון, תבנו אותו בוטום אפ. זה דברים שיחסית סטנדרטיים, כלומר בואו נראה אם המספרים האלה מסתדרים מאיך שאתם בונים את היחסית קוביות בינוניות, ותראו אם הדבר הזה הגיוני גם לרמת הרבניוז. אבל מכל הסטארט-אפים שאני ראיתי, אני לא ראיתי אחד שאומר, חבר'ה, אנחנו מה זה צוללים למטה? אנחנו פשוט מה זה לא רווחיים? אנחנו על הפנים. כולם, אפלה ופלא, נראים עם גרף כזה של הוקי סטיק, עם 28% IRR, עם תשואה פנימית מדהימה, כולם נראים ככה. וכיוון שכולם נראים ככה, ואתם בוודאי יודעים מתמטיקה טוב ממני, אז תחשבו, כמו שלמדתי שברים, אם כל ה-600 חברות שנמצאות יחד איתכם בחדר אומרות שכולם אוקיסטיק כזה ואני משקיע, אז גם במונה מופיע אוקיסטיק וגם בכנה מופיע אוקיסטיק, אז אתה אוקיסטיק לא מתרשם, כי כולם נראים אותו דבר, כי לכולם יש אוקיסטיק, וכולם פינגווינים עם אוקיסטיק, אז לא מעניין אותי. מה כן מעניין אותי? מה יכול כן לגרום לי להגיד וואו? יכול לגרום לי אם אתם תסבירו איך אתם נראים יחסית לאחרים. בואו תחשבו על תרגיל כזה. אם לחברה של גיוס היא 8.5 מיליון דולר, והם התעסקו מה שהם עשו, חברה מעניינת, ביג דאטה בעולם הבנקאות, שלוקח ועושה רקורדינג של כל הפעילות של לקוחות קצה בתוך הבנק. זאת אומרת, אם אני נכנס לבנק, אני כותב את הוובסייט, ואז אני כותב את היוזר שלי, ואני כותב את הסיסמה, ואני נכנס לאוש, ואחרי זה אני קופץ לזה וזה. תחשבו שכל מה שאני עושה, ומיליונים כמוני, הכל מתועד מוקלט, ויושבת על זה מערכת AI סופר מתוחכמת, שיכולה להגיד למחלקת המרקטינג של הבנק, למה אוכלוסייה של 10% נכנסה לתוך הוובסייט, רצתה להירשם לבנק, ובסופו של דבר יצאה ולא נרשמה. פתח סוגריים, מה שהם גילו לדוגמה, זה בנק אמריקאי, שבהגדרת
שם המשתמש, היה שם בג, וכשמישהו מקסיקני, ממוצא מקסיקני, שהשם שלו חוזה, ויש שם איזה צ'וק צ'יק מעל האי בחוזה, התא שקולט את השם פשוט לא יכין את הצ'וק צ'יק. מה זה? אני חוזה, נכנס לבנק, כותבים מה השם שלך, כותב חוזה, מביא לי אירו, כותב פעם שנייה, מביא לי אירו, אני יוצא החוצה. זאת אומרת, הבעיה היא בעיה פשוטה. אם אני לוקח ואני מקליט את כל הפעילויות של הבנק, ואני אומר רגע אחד, אני יודע שאלה לא הצליחו, ואני יכול להפיין אותם, ואני יכול למצוא את המכנה המשותף, ולהביא למחלקת המרקטינג, לכו לפריקינט R&D, תכניסו את הצ'ופצ'יק הזה של ה-A, את ה-E, ואז אני מגדיל את ה-registration ב-10%. אתם עוקבים אחריי? מה שקרה? אז זה חתיכת וואו, נכון? אז מה שאני אומר, זה גיוס של משהו $8.5 מיליון, B-round, ועשינו את התרגיל הבא. שאלתי אותם, תגידו, כמו מי אתם רוצים להיות? מי ה-role model שלכם בעוד 5 שנים? אז הם אמרו לי חברה, הם רצו להיות כמו סיילספורס. מכירים סיילספורס? חברה $60 ביליון valuation. המספר אחד בעולם של CRM. אמרתי, תמיד בוא נעשה את התרגיל הבא. אנחנו נגבור את המודל העסקי שלכם, לפי מה שאתם אומרים, ואני אעשה דבר כזה. אני לוקח את סיילספורס, שזו חברה ציבורית, ואני אקח את סיילספורס 5 שנים אחורה, לפה. אוקיי? זה סיילספורס, אני יודע כמה איך סיילספורס התנהגה 5 שנים אחורה. אני אקח אתכם עכשיו, ואני אעשה את המודל העסקי, ואני אקח 6 שנים קדימה. ואני רוצה לראות אם המודל העסקי שאתם בניתם, איך הוא מתכתב עם מה שסיילספורס היה 5 שנים אחורה. ההיגיון ברור? אני רוצה את ה-role model שלי 5 שנים אחורה, ואני רוצה אתכם 5 שנים קדימה, ואני רוצה לראות איך הדבר הזה אחד משני. עכשיו, מה יכול להיות? כי ככה ב-VC חושב. אם אתם יותר טובים, לפי המודל שלכם, מהחברה של ה-Row Model, בעוד 5 שנים, כן? אז ברור שאתם, you're smoking something. זה לא יכול להיות. כלומר, הבנצ'מארק הזה, בניגוד לטופ-דאון ולבוטום-אפ, שזה תרגילים שאתם עושים בתוך החדר הסגור, זה אף אחד לא מעניין אותו. אם אתם יוצאים מהחדר, מסתכלים ימינה ושמאלה, ואומרים, רגע אחד, בוא נראה איך אני מול העולמות האחרים, ואתה אומר, אני בסדר, אני עדיין מחזיק מים, ואני לא נראה יותר טוב מהרום מודל שלי, זה מראה, אתם לא צריכים לספר, אתם צריכים לעצמכם להרגיש, אתם יודעים שהמודל שלכם יותר מוצק. Make sense הדבר הזה? בואו נראה לכם איך זה נראה. אני אראה לכם ברמת סיפור, אולי את מה שלא אמרתי. ברור לחלוטין, אם אנחנו מסתכלים אחורה, יש לכם מודל שנראה ברמה הזו, שזה אחד מהדברים היותר משעממים שיכולים להיות. אתם רואים פה נניח, סתם, אני רואה פה, יש פה $122 מיליון, כל אחד. $122 מיליון, רואים את זה? בשנת 2022. שימו לב לסיפור הבא, אבל אותו $122 מיליון, שזה באמת לא מעניין אף אחד. אם אני בא ל-$122 מיליון, המספר הזה, פתאום לא שם את זה בענפים, אני שם 122, ואני מנתח אותו. בצורה כזאת שיש לי 3 צבעים ואני יודע מתוך 3 הצבעים שמרכיבים את $122 מיליון כמה זה מלקוחות חדשים, כמה זה מלקוחות מתחדשים וכמה זה מתוך אפסל, מתוך מוצר חדש שאני מוכר. אתם יודעים מה זה אפסל? לא. טוב. אפסל זה ככה, אני ביטוח ישיר, אוקיי? גרינג גרינג, מרים טלפון, משפחת כהן, אני רוצה להעניין אתכם בביטוח, ביטוח דירה. נעלה לכם 1,000 שקל לחודש, אולי אומרים בסדר, כוח חדש, 1,000 שקל כוח חדש, ביטוח עכשיו. שבועים אחר כך, אני מתקשר, משפחת כהן, חבר'ה. אני עכשיו רוצה למכור לכם ביטוח רכב. אוקיי? רואים בסדר. פינק פונן, בסדר, לא מדודה. יא. מה יותר קשה לי? הראשון או השני? הראשון. נכון. הראשון זה לפתוח את הדלת.
עכשיו, אם אני יודע ליצור, שימו לב מה יש לי, איזה סיפור יש לי פה שאין לי קודם. יש לי פה סיפור שאומר, אז לא בגדול, ששליש מה, שליש מהרבניוס שלי זה לקוחות חדשים. ושני שליש זה מכונת כסף. כי הכי קשה להגיד, משפחת כהן, הנה, ביטוח דירה, קצת פחות קשה להגיד, אתם רוצים אולי ביטוח של רכב, אבל הכי קל זה אחרי שנה להגיד, חבר'ה, אתה רוצה לחדש? כי הסטיקינס הוא מאוד חזק, נכון? סטיקינס של חברת ביטוח זה לא סטיקינס של הגנה מצליחים בבית. גנה בבית, מנקה מדרגות, כל שבועיים הם מחליפים אותו. חברת ביטוח לא מחליפים כל כך מהר. once, אתה בפנים, זהו. אז פה, יש פה סיפור שאומר, חבר'ה, יש לי כאן שליש מהרבניוס פה, פה יש לי מכונת כסף, זה רק לך להגדל. זה מעניין. אתם מבינים את ההבדל בין לקחת לספר סיפור דרך גרף, או להגיד, בואו אני אראה לכם מה הרכב של הלקוחות שלי, שזה יותר מעניין, מה שלא רואה איזושהי טבלה, שכולם רואים איזשהו עיירה. אני חוזר חזרה לתרגיל הזה של החמש שנים קדימה וחמש שנים אחורה. אם אני בא, ועוד פעם, המטרה פה זה לא להפוך אתכם לאנליסטים, המטרה פה זה לחדד לכם את הראש איך משקיע חושב. אני חוזר חזרה, אני לוקח חברה ואני אומר חמש שנים אחורה. אני לוקח את החברה שלי ואני הולך איתה חמש שנים קדימה. תגיד לי, זה make sense בכלל? אז תראו איך הדבר הזה נראה. פשוט כל זה גרף, אני חושב שהוא נקי ויפה. אז אני אומר, תראו, אני מסתכל כמה החברה הזאת הוציאה על שיווק ומחירות יחסית להכנסות שלה. ואני יודע שהיא הוציאה בשנה האחרונה 30%. אני מסתכל כאן ובניתי לעצמי בנצ'מארק מה-Role Models, מהחברות שרוצים להידמות אליהן, ואני אומר, תראו, אלה מוצאים בערך 60%, יש חברות שבמקסימום זה 60%, המינימום זה 20%, אז אני יודע שהדבר הזה נמצא במקום טוב באמצע. למה זה טוב? דיברנו פה על בנצ'מארק. כי אם לדוגמה, אנחנו אומרים שהמספר הזה נמצא פה, אני לא אומר שבאותו רגע אתם לא פנדבל, אבל משהו פה, אתם מאוד מאוד דפנסיביים, כי את הריינג'ים האלה המשקיע מכיר. אז חשוב, ואני חוזר בפעם הזה, חשוב שאתם לעצמכם, שאתם תעשו את התרגיל שלכם, בין היתר תגיד, זה מספר פה סביר, זה הגיוני, ולא מדבר מה קורה בהתחלה, מדבר פה חמש שנים דאון דה רוד, שש שנים דאון דה רוד, האם זה הגיוני? התרגיל הזה הוא משמעותי בשביל לקחת, אותו דבר דרך גדולה לגבי R&D, הוא משמעותי בשביל לדעת האם אתם נמצאים באזור חיוק של משהו שמעניין משקיע. מייקסנס זה שפה אחרת. עכשיו אני לא רוצה שתהפכו לאנליסטים, אבל זה שפה אחרת. זה לא המוצר. אבל ככה הם חושבים. אז חשוב. עכשיו אני, אבל אני רוצה לקחת את זה למשהו יותר מתקדם, כי מה שמעניין את המשקיעים, בסופו של דבר, זה איך אתם מייצרים, שלב, דבר ראשון, את הכסף, לא את הרווח והפסד, לא את החשבונאי, לא את רן מתוקי בתור רואי חשבון, זה לא מעניין אותם. איך אתם מייצרים פה כסף, אנחנו תכף נראה את הדוגמה. דבר השני, כמה כסף אתם צריכים? והדבר אולי הכי הכי חשוב, שתקחו להם מהסשן הזה, זה מה שנקרא Evaluation Tipping Point. מה זה הדבר הזה? יש לכם roadmap, יש לכם את מפת הדרכים. במפת הדרכים יש כמה אבנים שהן מאוד מאוד משמעותיות, שמשנות גם את הוולואציה של החברה. דבר ראשון, אתם צריכים להגדיר אותה, להגיד מהו אותו אירוע שגורם לחברה להגיע לנקודת פיתול. אתם זוכרים, אני אתכון בכיתה י' ב', יש את הפונקציה, את הפרבולה, ויש אחרי זה נקודה שיש בנקודת פיתול. כמה שאני זוכר, זה נגזרת שנייה שווה 0. כן. נכון? אתם מחפשים נגזרת שנייה שווה 0. למה? כי אם אתם גדלים לינארית, זה פחות מעניין. אתם מחפשים נקודה שבה הגעתם להישג שמשנה דרמטית את הוולואציה של החברה. מה זה יכול להיות לדוגמה? מספר לקוחות שהתחילו לשלם. Proof of concept.
לקוח חוזר. פתחתם שוק באירופה ויש שם כבר לקוח. משהו שאומר, אוקיי, אני כבר משהו שונה. באותו סטורי שלכם, שמתכתב מוצר, שוק, כסף, אם אתם זיהיתם את אותה נקודה, בסטורי שלכם, הסטורי שלכם הוא אחר, אחר לחלוטין. זה לא אני, אוקיי, אני הנה פתחתי עוד שורה ועוד פיצ'ר וכל זה, משהו אחר לחלוטין. ואם אתם לוקחים ומחברים, ask, כמה כסף אני צריך? ואיך באמצעות האקס הזה אני מגיע ל-valuation tipping point, תחשבו איזה כוח יש לזה. אני מזכיר לכם מה שהראיתי בשקף הראשון. מה מודד ערך? זמן, כסף, איכות. מה זה valuation tipping point? כמה זמן לוקח לי להגיע ל-valuation tipping point? כמה כסף? ואיזה איכות? אם זה tipping point זה כנראה משהו איכותי. זה שיח אחר. זה טרמינולוגיות אחרות לחלוטין. ואז אתם יכולים להגיע לאיזשהו zip code של, של valuation. אין, כמה אתם שווים בו, so to speak. אבל הוא יושב על ארבע, הוא נמצא על כמה רגליים. זה לא אני חושב שהחברה עשרה שווה $10 מיליון. כי גם זה כולם. או גם פה המונה והמחנים. קצת שווה, בוא תסביר למה. בוא תעזור לי להגיד, לדעת באיזה נקודה אתה עושה tipping point, ואז, חוץ מאשר להגיע לטיפינג פוינט, בעצם אתם מגדירים את העסקה. כי אם באה אליי חברה ואומרת, תשמע, אני עכשיו רוצה, אני רוצה ללך חברה כמוכם, אני רוצה $500,000. עם $500,000 אני יכול להגיע לכך וכך, ואז אני לוקח לעוד טיפינג פוינט. אז אני יכול להפוך את הדבר הזה לעסקה. ולהגיד, אתה יודע, אם אתה תגיע לאותו טיפינג פוינט, אז אני יכול להמשיך, אז אני אשקיע עוד. זה נותן לי איזשהו תוואי בראש, איך אני יכול להסתדר מולכם, מה נחשב כהצלחה ומה נחשב כישלון. אתם מגדירים פרמטרים להצלחה. אתם תחמירים עם עצמכם, אבל אם לא תחמירים עם עצמכם, אז המשקיע לא צריך להיכנס. אז גרף לא יהיה כמו מקל גולף. הוא לא יראה. התנאי ההכרחי של מקל הגולף, הנגזרת שלו, בדיוק ככה, הנגזרת של המקל גולף זה ככה, כן? בוא נגיד שזה יהיה אוקיי. אבל בוא נגיד ככה, גולף זה עוד יותר רואה ככה, זה באמת, אבל הוא יש טיפינג פוינט. אך, זה היה ליניארי. ליניארי, זה לא מעניין. כי הנגזרת הראשונה היא... תודה. עכשיו, אני רוצה לחבר את כל הנקודות האלה, ואני לא אספר לכם סיפור. אני אספר לכם סיפור. אבל אני צריך תשומת לב, כי הסיפור הזה הוא פשוט, אבל הוא לא פשטני. אני הולך לספר לכם סיפור על לקוח אחד, אוקיי? אחד. אני אומר ככה, אם אני אצליח, אתם המשקיעים, אני החברה. בסדר, אני אספר לכם סיפור, ואני רוצה, וההיגיון שלי אומר ככה, אם אני מצליח לשכנע אתכם בכלכליות של לקוח אחד, ואתם מבינים, אם אני מסכים, מבין, אז הדבר הנוסף שאני צריך לשכנע אתכם, זה שאני יכול להביא מיליון כאלה, ויש לי ביזנס. אז אני עכשיו כאילו עושה מודל עסקי של לקוח אחד. בסדר? פה אני דווקא רוצה שאם מישהו פה נתקע, תעצרו אותי. בסדר? אז ככה, שני צירים, אחד זה כמה יש לי דולר פר לקוח, אוקיי? זה הציר הזה, והציר הזה זה ציר הזמן. עכשיו אני מתנהג, כמו שאמרתי לכם, אני מתנהג כמו חנות מכולת. מה זה אומר? כל מה שנמצא מעל הציר הזה, כסף נכנס. כסף שנכנס לחברה. איך? לא יודע, כסף נכנס. פלוס. כל מה שנמצא מתחת, כסף יוצא. פשוט. חנות מכול. עכשיו, לקוח, עכשיו אני שם את הרואה חשבון שלי בצד, לקוח זה נכס. כמו טרקטור. כמו טרקטור. מה זה אומר? כשאני קונה טרקטור, או אני קונה מכונה, אני משלם הרבה מאוד בהתחלה,
המשפט, לפני שהתחיל לעבוד בך, אני משלם הרבה מאוד כסף. אחרי זה יש לי איזושהי תקופה שאני עושה את הג'אסמנט למכונה, אני מתקן אותה, אני בודק שהיא עובדת מוצרים, ואחרי זה לאורך זמן משלם את הדלק, את התחזוקה, עד שהמכונה שובקת. ומטרת המכונה? להביא לי תפוקה. וכמובן שאני מצפה שהתפוקה שהמכונה תביא לי היא יותר גבוהה ממה שהמכונה עלתה לי, כן? אחרת אין מודד. אז בואו תסתכלו על הדבר הזה. ככה נראה כוח. הנקודה הזאת, זה הנקודה שבה הלקוח חתם על ההסכם והוא לקוח שלי כבר. פיקס, תעצרו אותי. אוקיי. שימו לב לצורה ולמשמעות. יש לנו צורה קצת מוזרה שאומרת ככה. יש לי פה הוצאה, שעד הנקודה הזאת, כל החלק הזה, שהוא חלק מאוד מאוד גדול, זה כסף שאני שילמתי בשביל שהלקוח יהיה בשבילי. זאת אומרת, לקחתי איש מחיות. שילמתי לו משכורת, דפק על הדלתות, ולא הצליח, עד שבסופו של דבר הביא איזשהו לקוח. זה לוקח זמן. הוצאה מאוד מאוד גדולה שנקראת Customer Acquisition. כמה כסף לוקח לי בשביל שיהיה לי לקוח. אחרי זה יש איזה כמה חודשים, תקופה מסוימת, שבו אני רוצה שהלקוח לא יעזב אותי, אז ברור שאני אתן לו את השירות הכי טוב. הוא גם צריך ללמוד. הוא לא כל כך יודע איך משתמשים בתוכנה או בשירות. אז אני צריך לתת לו סופורט. ואנשי הסופורט ייתנו לו יותר סופורט בחודשים הראשונים מאשר בחודשים האחרים. כבר יודע לתפעל. ואחרי זה לאט לאט יש לי איזשהו חודש וחודשו, איזשהו סכום קבוע שאני משלם, לקוח שעוזב אותי, בכל אופן יש איזושהי בעיה, עד שהוא מפסיק. מפסיק להיות לקוח. לשטח הזה אני קורא שטח B. אוקיי? Make sense? למה הוא נראה ככה? כן? פה אני מתחיל לעבוד על לקוחות, פה הלקוח מתחיל להיות לקוח שלי, פה מפסיק להיות לקוח שלי. מפסיק להיות לקוח שלי, יכול להיות כמה סיבות. אחד, עבר להתחרה. שתיים, פשט את הרגל. שלוש, מישהו קנה אותו. כל מיני סיבות. אבל הוא לא יהיה לקוח שלי לנצח. גם הלקוחות שלכם קחו בחשבון, לא יהיו לנצח. חלק הבא. אני אומר שיש לי פה הכנסות מאותו לקוח. Long term value או life term value. זאת אומרת, השטח הזה הוא בעצם, נניח שאת חברת תוכנה, לקוח שמשלם לי חודש בחודשו, כל פעם סכום קבוע, זה הסכום הקבוע, עד שהוא מפסיק להיות לקוח שלי. מנוי של הפועל באר שבע. נכון, אתה משלם מראש או חודש בחודשו? אז יש פה חודש בחודשו. עכשיו, אני רוצה לאתגר אתכם. אנחנו רואים כאן שהצורה הזו, צורת A, בעצם אומרת שבחודש הראשון של הלקוח, נניח למספר הזה הוא 100 דולר, הלקוח שילם 100 דולר כאן, וגם בחודש האחרון הוא שילם 100 דולר. אני שואל אתכם, איך דבר כזה יכול להיות? הרי אנחנו למדנו לפני כמה שקפים שכל מוצר יהיה קומודיטי ויש תחרות, אז מן הסתם, איך לפי דעתכם השטח הזה צריך להיראות? משולש כתב. זה משולש, זה משהו כזה שהולך ויורד, שיהיה שווה אפס. אבל בכל אופן, ציירתי לכם ממלבן, אני אומר לכם שבחודש האחרון הוא ישלם בדיוק כמו בחודש הראשון, איך זה יכול להיות? מתחדש. אפסייב. או, נתתי לו עוד ואני. נתתי לו עוד משהו. זאת אומרת, אין ספק שבפעם הראשונה שהוא שילם לי הוא קיבל value x, ובפעם האחרונה שהוא שילם לי, הvalue שהוא קיבל הרבה יותר גדול מ-X. זאת אומרת, אתם שילמתם על אייפון אחד עם הקונפיגורציה של 399 דולר, ואייפון נניח 8, אתם מסכימים איתי שהוא צריך יותר טוב מאייפון אחד, גם ב-399. אז זה יכול להיות, כי הנגזרת הראשונה פה של הדבר הזה, זה שיש לכם השקפות ב-R&D כל הזמן. כל הזמן אתם מפתחים. אפסל, מוצרים, ורסיות, משהו מעבר. זוכרים את החיים הראשונים והחיים השניים? יש לכם פה עוד חיים דחפתם פה. אני לא מדבר פה על איזשהו תיקון באגים. מדבר פה משהו משמעותי.
אוקיי? יש גם אבל את הפקטור של כמה אתה דביק ללקוח, כמו שאמרת, עם ה... אני לא יודע כמה זה נמצא, נכון? אתה כאילו, נגיד, חברת ביטוח, אז יש לך סיכוי הרבה יותר, כאילו, היא צריכה פחות להשקיע בלפתח עוד ועוד ועוד דברים, בגלל שהיא מאוד דביקה, סיכוי שתעזוב חברת ביטוח. ועדיין מפתחים. כן, לא, ברור שעדיין מפתחים, אבל היא צריכה פחות. נכון, אז נכון, שיש הבדל בין חברת ביטוח ובין ווייז, או בין גט טקסי, כל אחד מהמדש, נכון. ועכשיו, אני בעצם רוצה לשאול אתכם את השאלות הבאות. אוקיי, נתחיל מגיל כיתה ב' ונעלה למעלה. שאלה הראשונה שאני שואל. גיוון זה לקוח אחד, איזה שטח יותר גדול? שטח A או שטח B? כן? ברור לחלוטין. לא, זה... ברור לחלוטין, כן? שאם B יותר גדול מ-A, אין מודל. זה ברור לחלוטין? כן? לא יכול להיות מצב כזה שמה שאני מקבל מהלקוח כל החיים שלו הוא יותר קטן ממה שעלה לי הלקוח הזה. כן, אנחנו מראש אמרנו שהמודל שלנו זה לקנות בזול ולמכור ביוקר, לא הפוך. אז אנחנו נדבר ראשון, אם A יותר גדול מ-B, אני יכול להתקדם הלאה לשאלות הבאות. ואם A קטן או שווה ל-B, אין מודל. לא פנדבל ואין מודל בבית. שאלה נוספת. דלת עכשיו, מתי A יותר גדול מ-B? בואו נניח שאתם מניחים, עוד פעם, assumptions שלקוח חי 5 שנים. 60 חודשים, אוקיי? Okay? אם הייתי אומר לכם שהשטח A יותר גדול משטח B אחרי 55 חודשים, נניח נמצא באזור הזה. שבדל אם זה נמצא באזור הזה או נמצא כאן, נכון? זה משהו אחר. השאלה היא באמת, מתי אתם break even על הלקוח, מזכיר לכם, זה סיפור של לקוח אחד. השאלה הבאה היא, בוא נניח שנחוקרים את השטח בי הזה ומוסיפים עליו הוצאות נוספות ששייכות ללקוח, אבל הן עקיפות, נניח אני צריך לשים עסקור, אני צריך פה R&D, האם עדיין A יותר גדול מ-B? אם התשובה היא כן, בוא נמשיך. אם התשובה היא לא, אין מודל. וכולי וכולי. בסדר? ככה, אם אני הצלחתי להסביר במודל סאבסקריפט, שזה מקרה לחברה של סאבסקריפט, של מנוי כמו הפועל באר שבע. מנוי למוצר, חודש לחודשו, וזה העלויות שלי. כן? כן, מקרה של עומרי. המנוי הראשון של הפועל באר שבע, מישהו עבד עליך בתור לקוח. לא, על 700, היום עולה 1400. תשמע, זה מודל מדהים. אז השטח הזה בכלל טס למעלה, כן? נכון? מצד שני, אני אשת גם השקע חבוד, אתה הרבה יותר. לא, גם בטח. השקעה בשחקנים, השקעה. או, אני לא יודע מה יותר, אבל בכל מקרה, החידוש שלך היה הרבה יותר קל מאשר האקוויזישן שלך, הפעם הראשונה. אתה לא יודעת מה זה, איך זה ישבו, כן יקחו לי את הכיסא, לא יקחו לי את הכיסא, נכון. אז פה, אני אומר, בין היתר, זה ראייה של לקוח אחד. עכשיו תחשבו, אני מזכיר לכם חזרה את המטמורפוזה שאנחנו עברנו ברמת הסיפור. ראינו איזושהי טבלה כזאת שהוא מוכר 122 מיליון, ונראה פה כמה אחוזים הוא עושה איזה מרקטינג וכו', זה די בינינו, די מצ'רמם. אבל ברגע שאני לקחתי ואני אומר, תשמעו, יש לי מין מודל כזה, ואני אומר לכם, זה מודל פשוט אבל לא פשטני, להגיע לזה זה לא פשוט. תחשבו שאני בא ואני אומר שאני יודע שה-LTV זה יותר גדול מזה פי 3. זה סיפור אחד. וסיפור שני, אני מספר לכם של הרואה החשבון שלי, אתם צריכים להכיר אותו, ושימו לב מה זה אומר. יש לי, נניח שיש לי רק לקוח אחד, זה מה שיש לי. רואה חשבון מה שהוא יעשה זה ככה. נניח שהסיפור הזה זה 300 שקל,
וזה לקח רבעון, אז ברבעון הראשון יהיה לי 300 שקל הוצאה, ונניח שהגובה של הדבר הזה זה 20 שקל, אז ברבעון השני יש לי פה 20 שקל הכנסה. ואז אני כביכול, יש לי הוצאה של 300, הכנסה של 20, אך זה נראה רע. אבל אם הייתי מספר לכם סיפור אחר, הייתי אומר לכם, חבר'ה, בחיים של הלקוח, זה לא 300 לעומת כל מיני 20. הוא הולך לתת לי פי 3 ממה שהוא עלה לי. זה כבר מכונת כסף. ואני יכול להגיד שאני יכול להחזיר את מה שהוא עלה לי תוך שנה. זה כבר סיפור אחר. אז תראו מי איזושהי טבלה בכל מיני ניסיונות לספר סיפורים שהם חשבונאים. לבוא ולספר סיפור כלכלי על לקוח ולהביא מסרים שהם נורא נורא פשוטים והם ברורים והם השפה של המשקיע, אז המסר עובר יותר בפשטות גם לכם וגם לו. טוב, מה היית רוצה שתיקחו מהדיון הזה? אחד, כל ביזנס יש לנו את השוק, את הכסף ואת המוצר. הדבר השני, למדנו על הקורבר versus קונטקסט, רלוונטי לכל טכנולוגיה, לכל מוצר. דיברנו על הסטורי של הביזנס מודל, זה לא הסטרצ'י, תזכרו את הסלעים הגדולים. חוץ מהטופ דאון ובוטום אפ, תסתכלו הצילה, תראו אם זה הגיוני בכלל. וכל הנושא של הוולואיישן טיפינג פוינט והאסק, צריך להתכתב עם הרודמפ של החברה. ואז יש סיכוי שהסטורי שלכם הוא יותר אריות ים ופחות פינגווינים. אז